ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הזונס העולם כולי בטובי בחן בחסד וברחמים הוא נויסין לחם לכל בשר כי לעולם חסדי ובטובי הגודל תמיד לא יחסר לנו ואל יחסר לנו מזון לעולם ועד בעבור שמו הגודל כי הוא אלזון ומפרנס לכל ומטיב לכל ומכין מזון לכל בריאה סוף אשר בורו ברוך אתה אדוני הזונס הכל נודה לך אדוני אלוהינו על שהנחלת לאבותינו ארץ חמדותי ורחובו ועל שהוציאנו אדוני אלוהינו מארץ מצרים ובדיסנו מבית עבדים ועל בריסחו שחוסמתו בבשרנו ועל תורתך שלימדתנו ועל חוקיך שהידעתנו ועל חיים חיים וחסד שחיננתנו ועל אכילת מזון שועתו ומפרנס אויסנו תמיד בכל יום ובכל עת ובכל שעה ועל הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומבורכים אויסך יזבורך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ככתוב ואוכלת ושבעת וברכת את אדוני אלוהיך על הארץ הטובה אשר נתן לך ברוך אתה אדוני על הארץ ועל המזון רחם אדוני אלוהינו על ישראל עמך ועל ירושלים עירך ועל ציון משכן כבודך ועל מלכות בית דוד משיחך ועל הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עולב אלוהינו אבינו ראינו זוננו פרנסנו וכלכלנו והרוויחנו והרווח לנו אדוני אלוהינו מהירו מכל צורותינו ונו אל תצריכנו אדוני אלוהינו לא לידי מתנס בשר ודם ולא לידי הלבוסם כי אם ליודך המלאו הפסוחו הקדושו והרחובו שלא ניבוש ולא ניקולם לעולם ועד ובני ירושלים עיר הקודש במהרה בימינו ברוך אתה אדוני בויני ורחמיו ירושלים אמן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אלוהינו מלכנו אדירנו בוירנו גוי עלינו יוצרנו קדושנו קדוש יעקב רואינו רואי ישראל המלך הטוב והמיטיב לכל שבכל יום ויום הוא היטיב ומיטיב הוא ייטיב לנו הוא גמולנו הוא גומלנו יגמולנו לעד לחן ולחסד ולרחמים ולרווח הצלו והצלחו ברוכו וישועו נחמו פרנסו וכלכלו ורחמים וחיים ושלום וכל טוב ומכל טוב לעולם אל יחסרנו הרחמון הוא ימלוך עלינו לעולם ועד הרחמון הוא יזבורך בשמיים ובארץ הרחמון הוא ישתבח לדיר דיירים ויספואר בנו לעד ולנצח נצחים ויסהדר בנו לעד ולעלמי עולמים הרחמון הוא יפרנסנו בכבוד הרחמון הוא ישבור עלינו מעל צווארנו והוא יליכנו קייממיוס לארצנו הרחמון הוא ישלח לנו ברוכו מרובו בבית הזה
ועל שולחן זה שאוכלנו עליו. הרחמן הוא ישלח לנו את אליהו הנביא, זכור לטוב ויבשר לנו בשורייס טובות ישועייס ונחומייס. הרחמן הוא יברך את כל המסובים כאן, אייסום ואת בייסום ואת זרום ואת כל אשר להם, אייסונו ואת כל אשר לנו, כמו שנזבורכו אבויסנו אברהם יצחק ויעקב, בכל מכל כהן, כן יברך אייסנו כולנו יחד, בברכה שלמה ונאמר אמן. במוראים ילמדו עליהם ויולנו זכוס, שתהא למשמרת שוליים. ונישא ברכה מאת אדוני, וצדקה מאלוהי אישנו, ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוהים ויודום. הרחמן הוא יזכנו למועד המשיח ולחיי העולם הבא. מגדיל ישועייס מלכי, ועושה חסד למשיחי, לדוד ולזרעי עד עולם. עושה שוליים במרומיו, הוא יעשה שוליים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יראו את אדוני קדושיו, כי אין מחסור ליראיו, כפירים ראשו ורואיבו, ודורשי אדוני לא יחסרו כל טוב. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו, פוסח את ידך ומשביע לכל חרצון. ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני מבטחי. נער הויסי גם זקנתי ולא רויסי צדיק נעזוב. בזרעי מבקש לכם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשוליים.